תודה רבה יוכי ותודה לכולם. הייתי רוצה להיות איתכם בעולם האמיתי, בעולם אמיתי, אולי נוכל לשוב למפגשים האלה בזמן הקרוב. נדבר קצת על המסתערבים, קצת על הספר, איך הגעתי לספר, למה זה נראה לי חשוב. אני מודה שבדרך כלל אני מדבר עם קהלים שמכירים פחות טוב את הנושא. הספר נכתב בכלל באנגלית, אז כשאני מדבר עם קהל בחול, רוב החומר חדש, שאני מדבר עם, עם הקהל שנוכח כרגע בזום, אז יש לי חששות שיש פה אנשים שאולי מכירים את החומר יותר טוב ממני, או מכירים את הדמויות באופן אישי, ולא כמוני דרך מסמכים ומקורות יד שנייה. אז אני אנסה לדבר קצר יחסית, ולהשאיר כמה שיותר זמן לשאלות ודיון, כי מאוד מעניין אותי לשמוע לא רק שאלות, חוויות והערות מהאנשים שאולי מכירים את הסיפורים האלה מבפנים. הקשר שלי למסתערבים התחיל בכלל מספר אחר. עבדתי לפני 10 שנים על ספר שנקרא תעלומת הכתר. הייתי אז כתב של AP, סוכנות הידיעות האמריקאית, והגעתי לסיפור מן תעלומה שקשורה לכתב יד מאוד מפורסם, כתר ארם סובה. וצללתי לתוך הסיפור הזה, ועשיתי תחקיר שגילה לי ולאחרים כל מיני דברים על הסיפור המעניין והקצת מלוכלך של כתר ארם צובא. ובמסגרת הסיפור ביליתי הרבה זמן עם איש ביון ותיק וידוע, מן הסתם מוכר לחלק מהאנשים פה, רפי סיטון, שניהל תחקיר עצמאי בעניין הכתר. ביליתי המון המון שעות עם רפי, וזה מופיע בספר הראשון שהיא תעלומת הכתר, אבל באחת השיחות הוא אמר לי, דרך אגב, כדאי לי לפגוש חבר שלו, שהוא מרגל עוד יותר מבוגר ממנו, גם מרגל בדימוס, ששמו יצחק שושן, שגר בבת ים. ולא הבנתי בדיוק למה רפי רוצה שאני אפגוש את יצחק שושן, אבל כעיתונאי אני למדתי מזמן שאם מישהו רוצה להכיר לך, מרגל ותיק, כדאי לך ללכת. אתה לא תצטער על זה, זה לא יהיה בזבוז זמן. אז עליתי על האוטו פה בירושלים, וירדתי לבת ים, והגעתי לשיכון בבת ים, ונכנסתי למעלית קטנטנה, ועליתי לקומה השביעית, ושם חיכה לי איש לא גבוה במיוחד, עם שפם ומשקפיים וניצוץ בעיניים, והוא הכניס אותי למטבח הקטנטן שלו, עם עריכים ירוקים, דירה של פעם, שולחן פורמייקה, הושיב אותי ליד השולחן, הכין לי קפה בפינג'אן, כמובן, וסיפר לי סיפור על תש"ח שלא הכרתי. ואני חשבתי שאני מכיר בגדול את הסיפור של מלחמת השחרור. כל מה שיצחק סיפר לי במפגש הראשון, והיו הרבה מפגשים אחר כך, היה חדש לי לגמרי. הוא סיפר לי על חבורה של צעירים, שאת השמות שלהם מעולם לא שמעתי, שהיו חברים ביחידה קטנטנה, שמה המחלקה הערבית שעליה לא שמעתי, וכל ההרפתקאות שלהם במלחמה היו חדשות לי לגמרי. וכשיצאתי מהדירה של יצחק בבת ים, בפעם הראשונה, לא רק שיצאתי מידע חדש של מלחמת השחרור, היה נדמה לי שהמדינה נראית אחרת. בת ים פתאום הייתה נראית אחרת, פתאום הבנתי משהו על המדינה ועל קום המדינה שלא הבנתי עד אז. זה היה נראה לי סיפור ששווה לספר אותו, לא רק כי אני אוהב סיפורי ריגול, מי לא, אלא כי מדובר בסיפור שיש לו הרבה מה להגיד לנו על המדינה היום. זה לא סיפור נוסטלגי, זה לא סיפור היסטורי לדעתי, זה סיפור על ישראל ב-2021, על החברה שלנו היום. יש לנו המון מה ללמוד מהמחלקה הערבית ומהאנשים הצעירים האלה שהגיעו, התגלגלו לפה ממדינות ערביות, הפכו לישראלים, ועזרו להקים את המדינה עם הנשק המיוחד שלהם, שהיה הזהות הערבית שלהם. אולי לקחת צעד אחור ולהסביר למה זה עניין אותי. אני גדלתי, כמו שיוכי אמרה, בקנדה. וגדלתי במקום מאוד מערבי, בקהילה מאוד אשכנזית, והסיפור הציוני שאני הכרתי היה סיפור על אירופה, על הרצל ופוגרומים במזרח אירופה, וסוציאליזם והרעיון של הקיבוץ והשואה כמובן, ודוד בן גוריון וגולדה מאיר ומשה דיין והגיבורים המוכרים של הציונות. כשהגעתי לישראל ב-95, עליתי לארץ בגיל 17,
נחתתי במדינה שמאוד הפתיע אותי, כי הסיפור הציוני שאני הכרתי, לא ראיתי אותו מול העיניים שנחתתי במדינה, והגעתי לקיבוץ באזור עמק המעיינות, ומהר מאוד הייתי בצבא, והייתי במוצב דלעת בלבנון, הייתי במדינה ערבית פתאום, ואנחנו נלחמנו במוסלמים שיעים. מה זה מוסלמים שיעים? בני הברית שלנו היו נוצרים, דוברי ערבית, לא ידעתי שיש נוצרים דוברי ערבית, ואפילו החיילים שהיו איתי בפלוגה, בעורב נחל, באו ממשפחות שהגיעו מעיראק, מפרס, מתימן. זה צד של הסיפור הישראלי שלא הכרתי, שהיה זר לי, והתחלתי להבין אז, שבאתי לפה עם סיפור מאוד מערבי, אבל נחתתי במזרח התיכון, ואי אפשר להבין את המציאות פה, בלי להבין את המזרח התיכון, לא רק להבין את השכנים שלנו, את האויבים שלנו, לצערי, צריך להבין את המזרח התיכון כדי להבין את עצמנו, כי יש הרבה מזרח תיכון פה, והסיפור המערבי או הסיפור האירופאי שאני למדתי בתוך הסיפור של הציונות, הוא סיפור חלקי, והוא לא באמת מסביר את המדינה היום. אז חיפשתי הרבה זמן סיפור שיעזור לי להבין את הדבר הזה, וחשבתי שיכול להיות מאוד מעניין לספר את הסיפור של קום המדינה, זה יישמע מצחיק ואולי קצת מעליב, אבל לספר את הסיפור של קום המדינה בלי אשכנזים. איך נראה קום המדינה בעיניים מזרחיות? איך זה נראה לילד, לצעיר שמגיע לפה לא מוורשה ולא מבינה, אלא מחלב או מבירות או מתימן? הנחתי שזה נראה אחרת, וכשפגשתי את יצחק הבנתי שזה הסיפור שכרגע מצאתי. יחידה בתוך הפלמ"ח שהורכבה מילדים, היו ילדים 18, 19, 20, עד 24, שהגיעו לפה מדמשק, מחלב ומעיראק ומהשכונה, ממקומות שהם לא רחוקים מכאן, ובאו לפה עם יהדות אחרת ועם גישה אחרת לאזור, והביאו את זה לתוך הפלמ"ח והשתמשו בידע הזה וביכולות התרבותיות שלהם וביכולות שלהם בשפה הערבית, השתמשו בזה בתור נשק כדי להקים מדינה ליהודים, לא רק ליהודים שהמנהיגים הציונים חשבו עליהם, שזה היהודים באירופה, להקים מדינה גם למשפחות שלהם בחלב ובדמשק. היום אם אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה של מדינת ישראל, באוכלוסייה היהודית, קשה קצת לקבוע היום, אבל זה בערך 50% עם שורשים בעולם האסלאמי, אז אם אנחנו מספרים סיפור שהוא רק אירופאי, אנחנו מפספסים חלק גדול מהקיום של המדינה היום. אז זה, בגלל זה הסיפור הזה קפץ לי, וזה נראה לי חשוב. לקח לי המון שנים לכתוב את הספר הזה, התחלתי עם יצחק שושן עם המון שיחות איתו, התרחבתי, מצאתי מסמכים אחרים, הגעתי לאנשים אחרים שרובם לא היו בחיים לצערי, גמליאל כהן, מן הסתם חלק פה הכירו אותו, אני פספסתי אותו לצערי הרב, יעקובה כהן, חבקוק כהן, כולם כהן, למרות שהם לא קרובי משפחה, אנשים אחרים, החלטתי שאני אנסה לספר את הסיפור של המחלקה הערבית, דרך הסיפור של ארבעה מסתערבים, כשהקורא הכללי ניגש לספר, הוא מתקשה להתמודד עם הרבה דמויות, אז יש עוד דמויות בסיפור של המחלקה הערבית, וחלק מהדמויות החשובות בסיפור של המחלקה הערבית לא מופיעות בספר, בגלל ההחלטה שלי להתמקד בארבעה, כדי שהקורא יצליח לעקוב אחרי הדמויות ולהתחבר לדמויות, ולהתרגש מההרפתקה די מדהימה של החברה האלה, וגם מהסוף הטרגי של הסיפור הזה בחלק מהמקרים. מה הסיפור, אני לא אספר לכם את כל הסיפור של הספר, כי אין לנו זמן, וכי אולי עוד תרצו לקרוא. הסיפור הוא סיפור על חבר'ה צעירים, כמו שאמרתי, שמצטרפים לתנועה הציונית בשנות ה-40. הסיפור הקלאסי של המחלקה הערבית, סיפור של יצחק שושן, סיפור של גמליאל כהן, מגיעים, שניהם סורים, מגיעים לקיבוצים בשנות ה-40, ומנסים להתקבל. מנסים להפוך לצברים, הם רוצים להיות, היום היינו אומרים ישראלים, אז לא אמרו ישראלים, אבל הם רצו להיות כמו הצברים. יצחק שושן הגיע עם שם אחר, בתור ילד קראו לו זקי ששו. כשהוא הגיע לקיבוץ, הוא הבין שזקי ששו זה שם שהופך אותו לשונה מכל השאר, הוא מתחיל לקרוא לעצמו יצחק שושן, בניסיון להיות ישראלי. גמליאל כהן, השם המקורי של גמליאל, ג'מיל כהן, פעם היו הרבה יהודים עם שמות כמו ג'מיל כהן, אבל בקיבוץ הוא הבין שזה לא עולה,
אז הוא התחיל להשתמש בשם העברי שלו, גמליאל, וניסו לדבר עברית ולהיות כמו המקומים, ואם קוראים את המכתבים של גמליאל, שהם מכתבים מדהימים, ומין, יש מסמך מרתק שאני מצאתי בבית הפלמ"ח, ואולי פה זה מקום להודות לבית הפלמ"ח על כל המשאבים המדהימים, תכף נראה קצת תמונות מבית הפלמ"ח, שהם שומרים שם, גמליאל השאיר הרבה חומר, הרבה זיכרונות על הזמן הזה בקיבוץ, ומבינים שהוא לא מצליח להתקבל. הוא שונה מדי. היהודים שבאו בשנות ה-40, מעולם הערבי, היו שונים מדי, ולא הצליחו לחצות את הקווים לגמרי, ולהיכנס לחברה הישראלית, ומבינים שהם מאוד מאוד מנסים, וזה לא כל כך הולך, הם אאוטסיידרים. עד סוף מלחמת העולם השנייה, מגיע נציג של הפלמ"ח לקיבוצים, איש ששמו סמען. אני כמובן לא הספקתי להכיר אותו, אני בטוח שיש פה אנשים שכן, אחד הדמויות האגדיות בקהיליית המודיעין, שמעון סומך. וסמען, שהוא יהודי עיראקי, הוא מחפש בדיוק את החבר'ה האלה שהיו בשולי הקיבוצים. חבר'ה שהגיעו ממדינות ערביות, יש להם ערבית של ילידים, שהם אולי קצת ערבים מדי בשביל הקיבוצים, דווקא אותם הוא מחפש, והוא בא לאנשים האלה והוא אומר להם שהוא יכול, שהוא צריך אותם, שהמדינה בדרך, המדינה שבדרך צריכה אותם, והיא לא צריכה, אם הוא ניגש ליצחק שושן, המדינה או הציונות, התנועה הציונית לא צריכה את יצחק שושן, היא צריכה את זקי ששו, ושהוא בא לגמליאל כהן, הוא לא צריך את גמליאל, הוא צריך את ג'מיל, הוא צריך את הגרסה הקודמת של החבר'ה האלה, שהם עוד היו בעולם הערבי, הוא צריך את הערבית שלהם, הוא צריך את היכולת שלהם, שמאוד נדירה, לחצות את הקווים, והוא נותן להם מין כרטיס כניסה לקודש הקודשים של התנועה הציונית, הפלמ"ח, אבל המחיר של הכניסה הוא לחזור לאנשים שהם ברחו מהם, הם צריכים להידמות לערבים. אז יש פה משחק מאוד מורכב, משחק זהות מאוד מורכב, שבשבילי זה הדבר הכי מעניין בספר. הם נלקחים מהקיבוצים, נשלפים, לוקחים אותם למחנה אימונים, המחנה הזה נע בין כמה קיבוצים, ומתחילים לאמן אותם, מאמנים אותם בנשק, קצת בחומרי נפץ, ומלמדים אותם אסלאם, הם לא צריכים ללמוד ערבית, למרות שהם צריכים לעבור ללעד פלסטיני, כי הם סורים או עיראקים או תימני אחד או שניים, אבל הם צריכים ללמוד אסלאם, כי הם לא מוסלמים, אז הם משננים פסוקים של הקוראן, ולומדים דברים בסיסיים, איך לשטוף ידיים, קצת להתפלל, זה לא קורס מאוד מפותח ומשוחרר, כמובן שהם ממציאים את זה תוך כדי, סמען ממש ממציא את זה תוך כדי הלימוד, אין דוקטרינה, אין בית ספר לריגול, זה מין אוהל כזה בקצה של איזה קיבוץ, שם הם ממציאים את מה שמכונה אחר כך, תורת ההסתערבות, איך הדבר הזה יעבוד. המשימות מתחילות בכניסה ויציאה מכפר ערבי או משכונה ערבית, והם מנסים לשמוע מה קורה, בתי קפה, הולכים לדואר, מנסים לשמוע מה מצב הרוח, להבין לאן כל זה הולך. ככל שהאירועים מתגברים לקראת הפיצוץ בתש"ח, האלימות גוברת, ושני מסתערבים על ההתחלה, ממש בתחילת מלחמת העצמאות, נתפסים ביפו, שני חבר'ה שהגיעו מעיראק, זה דוד שמש וגדעון בן דוד, הם מסתובבים ביפו, במין זהות בדויה, לא מאוד מתוחכמת, ומהר מאוד המיליציה המקומית עולה עליהם, ומוצאים אותם להורג על ההתחלה של המלחמה, והסיפור של המחלקה מתחילה להתגלגל לתוך מלחמת העצמאות. והמשימות שלהם עולות מניסיונות ללקט מידע, הם עולים מדרגה ומפוצצים מוסך בחיפה, המוסך קראו מוסך אבו שם, הפלמ"ח מבין שהמיליציה הערבית המקומית מכינה שם מכונית תופת שמוסבת כאמבולנס של הצבא הבריטי, ומחליטים שהדרך לטפל בזה היא להכניס לשם שני מסתערבים עם מכונית תופת יהודית, ולפוצץ את מכונית התופת הערבית עם מכונית תופת יהודית, זה סיפור די מדהים, שני המסתערבים הם יצחק שושן, אותו הספקתי לראיין לפני שהוא נפטר לפני כמה חודשים,
בגיל 96, איש באמת מדהים, השני היה יעקוב הכהן, שהוא גם אגדה, ומן הסתם הרבה אנשים פה הכירו אותו, ומכירים את השם, אחת האגדות של עולם המודיעין הישראלי, יעקוב היה דמות מאוד צבעונית וססקונית לפי כל הסיפורים ששמעתי וכל מה שקראתי. הם מצליחים לחצות את המחסומים בחיפה הערבית, בעיר התחתית, עם המכונית שלהם, עם האולדמוביל שלהם, ומכניסים את האוטו לתוך המוסך, מצליחים לפוצץ את האמבולנס, ולצאת ולברוח חזרה לחיפה היהודית. זה קורה בפברואר 48. שיצחק סיפר לי את הסיפור הזה, אני רק אספר עוד סיפור קטן, רק כדי להדגים בעיניי מה שמדהים באנשים האלה. יצחק סיפר לי את הסיפור של פיצוץ המוסך, של מוסך אבו שם, וזה מופיע בספר שלי, והוא גאה בזה, הם הצליחו למנוע פיגוע שאמור להתרחש ממש בשבת הקרובה בבית קולנוע בחיפה. אז באקט ההירואי והמאוד מאוד מסוכן של יצחק ויעקובה, הצליחו להציל חיים של עשרות אנשים, אולי יותר. אז הוא היה גאה במה שהם עשו, אבל הוא סיפר לי שהם היו בבירות עבור שנתיים, זה חלק אחר של הסיפור, שמגיעים כבר לבירות, כמה מדינת ישראל והמסתערבים בעצם יוצאים עם גל הפליטים מחיפה, מוסווים כפליטים פלסטינים, וככה מגיעים ללבנון. והוא היה בבירות, והוא פגש פליט שהוא איש זקן, שאמר שהוא מחיפה, והוא התחיל לדבר איתו. יצחק השתמש בשם כיסוי, עבדול קרים מוחמד סידקי, ואמר לאיש שהוא ערבי מוסלמי מיפו, האיש כאמור היה מחיפה, ויצחק דיבר איתו, מאיפה באת, מה הסיפור שלך? הוא היה פליט כמו רבים בלבנון באותה תקופה, והאיש סיפר לו שהוא מחיפה, והיו לו שני בנים, ושני הבנים שלו עבדו במוסך בעיר התחתית של חיפה, ויום אחד היהודים, ככה מספר הפליט הזקן, היהודים הכניסו פצצה למוסך, ושני הבנים שלו מתו. ויצחק יודע שזה הוא עשה. יצחק סיפר לי את הסיפור הזה פעמיים, היו לי הרבה שיחות עם יצחק, והסיפור הזה היה חשוב. הוא רצה שאני אדע את הסיפור הזה, יצחק, כמו החבר'ה האחרים מהמחלקה הערבית, היה בהם שילוב מדהים של תעוזה וגבורה ואמונה ציונית, והם היו פטריוטים והם היו מוכנים לתת הכל בשביל המדינה, אבל הם היו מאוד מאוד אנושיים, הם הרגישו את הצד השני, הם לא שנאו את האחר. לגמיאל יש אמירות די מדהימות, הוא אומר שהוא מרגיש יותר בבית בצד השני, הוא כמובן יהודי, הוא מבין בדיוק למה צריך מדינה, והוא מבין למה הוא עשה את הדברים שהוא עשה, אבל הוא אומר שהוא מרגיש יותר בבית בצד השני. אז הקשר האנושי הזה, הסירוב לאבד את האנושיות, או הסירוב להפוך את האויב לאיזה מישהו שאין לו פנים ואין לו זהות אנושית, המסתערבים אף פעם לא היו מוכנים לעשות את זה, גם בשיא המלחמה בתשח, גם עם כל מה שהם עברו, גם עם כל החברים שהם איבדו, מ-12 מסתערבים שהיו פעילים במחלקה בתחילת המלחמה בתשח, בחצי מתים, לא שורדים. אז הכאב שלהם היה אמיתי, והיית מצפה שהם ירגישו כעס או רגשות נקם. אני לא ראיתי את זה אצלם, ראיתי מצד אחד פטריוטיות ישראלית מאוד עמוקה, ומצד שני אנושיות מאוד גדולה, ואני לקחתי את זה איתי, אני שואף לשם ביחס שלי למקום הזה, ובאמת למדתי את זה מיצחק שושן, ממש בשולחן פורמייקה שלו במטבח בבת ים, למדתי דרך להסתכל על המקום הזה, להכיר אותו, אולי קצת לחשוש ממנו, אבל לא לסנוע אותו, לא, מצד אחד לא להיות נאיבי, ומצד שני לא להיות אכזרי, והם הצליחו, המסתערבים, ואנחנו לא תמיד הם מצליחים, ולמדתי את זה מהם. אני אגיד רק דבר אחד אחרון, ואז אני אשמח לפתוח את זה לשאלות ודיון. אחד הסיפורים יש עוד הרבה סיפורים, כמובן, בספר, אני סיפרתי לכם ממש על קצה המזלג, יש את הסיפור של היאכטה של היטלר, שמגיעה לביירות, יש את הסיפור של יעקב בוקאי, מסתערב שנתפס במעבר הגבול לירדן, ב-49, ונתלה בירדן, יש הרבה סיפורים,
יש הסתבכות של אחד המסתערבים עם אישה בבירות, הכל אגב מבוסס על מסמכים, מסמכים מארכיון צה"ל, דברים מבית הפלמ"ח, מארכיון ההגנה, מראיונות שלי עם יצחק ועם כמה אנשים אחרים שהצלחתי לשמחתי למצוא. הסיפור הוא סיפור אמיתי, הוא טיפול עיתונאי, לא יבש, אבל סיפור עובדתי. יצחק סיפר לי שהוא חזר לישראל באביב 50, הם היו בלבנון שנתיים, ושלפו אותם מבירות באביב 1950. והם חזרו בסירה והגיעו לנמל חיפה, והם הגיעו לנמל חיפה, וזה בעצם היה הביקור הראשון של יצחק בישראל. הוא יצא מישראל לפני קום המדינה, הוא יצא באפריל 48, אז הוא מעולם לא דרך במדינת ישראל, והוא מבחינתו היה פלמחני, אבל כבר לא היה פלמח. הפכו אותם באיזשהו שלב לקצינים בצהל, אבל הוא מעולם לא פגש מישהו מצהל. הוא לא השתמש במונח מדינת ישראל, הם מסתכלים על המברקים, הם מדברים על ארץ ישראל, כי הם השארית האחרונה של הפלמ"ח. לא מפרקים אותם כי הם לא בארץ, הם לא יכולים לפרק את המחלקה הערבית, היא נמצאת בלבנון, וכשהם חוזרים, הם מתפרקים. כשהוא מגיע לנמל בחיפה, אחרי הרפתקה מטורפת ומסוכנת, משך שנתיים, בידוד נוראי, געגועים עמוקים, פחד, מאוד מאוד עמוק, הוא מגיע לחיפה ואף אחד לא מחכה לו. והוא לא היה איש שנעלב, הוא לא היה איש שכעס, אבל כשהוא סיפר לי את הסיפור הזה, הבנתי שזה משהו מאוד, מאוד עמוק, שהאנשים האלה חזרו, לא תחקרו אותם, לא היה תחקיר, לא עשו להם מסיבה, אף אחד לא היה ברציף שהם חזרו לחיפה, והסיפור של המחלקה הערבית די נבלעה, בתוך כל הבלגן של אותם שנים, ואם שואלים, ישראלי ממוצע, מה זה המחלקה הערבית, אף אחד לא מכיר, את שמות המסתערבים, אף אחד לא מכיר, ואני חשבתי שזה חבל, ושזה משהו שכדאי לתקן, לא רק כלפי חו"ל, כאמור, כתבתי בספר באנגלית, והוא תורגם לעברית, וגיליתי שהחוסר ההיכרות בישראל לא הרבה יותר טוב מהמצב בחו"ל, שגם הישראלים, אולי בעיקר הישראלים, צריכים להכיר את האנשים האלה, אפשר ללמוד מהם המון, לא רק על הקרבה עצומה של דור תש"ח, על הזהות המורכבת של ישראל היום. אנחנו מדינה עם סיפור מערבי, סיפור כיסוי מערבי, ומתחת לסיפור הכיסוי יש פה מציאות מזרח תיכונית, ואני חושב שאנחנו יותר מבינים את זה היום, אנחנו יותר מבינים שישראל היא מקום מורכב עם זהות מורכבת, אנחנו יותר מוכנים היום לחבק את זה ולא להתכחש לזה ולא להתנגד לזה. אני חושב שאם מבינים את המחלקה הערבית אפשר להבין המציאות היום, זה יותר טוב. המשכתי, הבטחתי לקצר, אני לא בטוח שקיימתי, אבל אני מאוד אשמח, אם יש שאלות, הערות, תקורים, כל דבר שאתם רוצים לזרוק לכיוון שלי, אני אשמח. אוקיי, תודה למתי פרידמן. אנחנו נעבור עכשיו לדוקטור אלדד חרובי, מנהל ארכיון בית הפלמ"ח, שהוא גם חוקר והיסטוריון של תקופת המנדט הבריטי. אלדד ייתן לנו בטח פריזמה נוספת על הדברים שמתי כאן הציג לנו. אלדד, אתה איתנו? איפה אלדד? אוקיי. אז אולי בזמן שאנחנו מחכים לאלדד, אני אראה כמה תמונות שאלדד... בבקשה. בבית הפלמ"ח, מי שלא מכיר, יש אוצר... ארכיון מדהים של תמונות של הפלמ"ח, ואני אראה לכם ברשותכם כמה תמונות של החבר'ה בזמן שאלדד מתארגן, אני מקווה שנוכל לשמוע אותו. אז אני אראה לכם כמה תמונות שתראו את הדמויות. בואו נתחיל. אתם רואים? מצליחים לראות את התמונות? כן, רואים. החבר'ה החמודים האלה באוטו, באולדסמוביל, זה בבירות, המסתערבים הפעילו מונית, הם לא רק כאמצעי לאיסוף מודיעין, הם היו צריכים כסף, אז הם עבדו במונית, וזאת המונית. הדמות הקרובה אלינו עם המשקפיים, יצחק שושן, עבדול קרים, החבר'ה שלו קראו לו אבו סחי, עם השפם. הבחור המסופם היותר רחוק הוא חבקוק כהן, גם דמות מרתקת, אנחנו יודעים עליו מעט,
מכיוון שחבקוק נהרג מיד בסוף המלחמה בתש"ח, הוא סוכן כפול, הרג אותו במדבר, סיפור באמת, באמת רג, דמות מדהימה, דמות, הוא היה מוסיקלי, הוא השאיר כמה מסמכי מודיעין שהם בעיניי המסמכים הכי מרתקים שמצאתי מתש"ח. התמונה הבאה מראה לנו את אולי הדמות הכי צבעונית מהסיפור, יעקובה כהן המפורסם, פה הוא במדים של, של מיליציה ערבית, לא באמת הסתובבו ככה, אבל תמונה מפורסמת, זה מופיע על הכריכה של הספר שלי בצרפתית, ורואים את התמונה הזאת מדי פעם, יעקובה כהן, איש ואגדה, אותו לא זכיתי לפגוש, אבל ישבתי הרבה זמן עם, עם אלמנתו, מירה כהן, שגרה בקיבוץ אלונים, גם פלמחניקית לשעבר ואישה מדהימה. פה אנחנו רואים את גמליאל, יוסף אל-חמד, פה הוא מצולם בבירות, הוא המשיך אחר כך לקריירה המדהימה במודיעין, חלק מהסיפורים, חלק גדול מהסיפורים של, של גמליאל עוד לא סופרו. פה יש לנו סיפור טרגי של המחלקה הערבית, החבר'ה היו בבירות, אתה בבירות, הם הלכו בערב אחד לראות סרט, ולפני הסרט הקרינו חדשות מהמלחמה, כמובן מהזווית הערבית, והראו פריים של שני מרגלים ישראלים שנתפסו בעזה, וזיהו אותם, יושבים המתקרבים בבית קולנוע בבירות, ורואים על המסך את החברים שלהם, דוד מזרחי דהוד, ככה קראו לו, ועזרא אפקין, נתפסו, גם פעלו בזהות דויה וסיפור פיסוי לא מאוד מעודק, וגם נתפסו להורג על ידי המצרים. עוד מסתערב שנפל בזמן המלחמה, ניסים מזרחי, אני השם שלו לא מולי, נבדוק את זה, ושני החבר'ה שנתפסו והוצאו להורג ביפו, דוד שמש וגדעון בן דוד, אלה הנופלים של המחלקה הערבית, ויעקב בוקאי, המרגל שהזכרתי, שנתפס באמן, נתפס במעבר הגבול במנדלבאום, ונתלה באמן ב-49, פה אנחנו רואים את התעודה המזויפת שלו, גם זה נמצא בבית הפלמ"ח, חלק מהאוסף המדהים של בית הפלמ"ח. פה אנחנו רואים שהמסתערבים בלבנון לא רק סבלו כל היום, ולא רק היו עסוקים באיסוף מודיעין, פה יצחק שושן עושה סקי. ורואים שהוא נהנה, ופה יצחק, אולי התמונה שאני הכי אוהב מכל הסיפור של המסתערבים, כי רואים את האופי של האנשים, רואים את האנשים הצעירים האלה, מלאים בהומור ומרץ, זה יצחק בחוף הים בבירות. אלה קצת תמונות שנותנים טעימה. יופי, תודה רבה, תודה מתי.